נולדתי בקיבוץ של השומר הצעיר, קיבוץ רוחמה. בילדותי מעולם לא היה לי מושג על יהדות. בקיבוץ לא לימדו אותנו שום דבר. עד גיל 30 לא ראיתי אף פעם בית כנסת, ולא ראיתי סידור תפילה אף פעם. והיו חגים שחגיגו בקיבוץ, שהיו כמה סמלים מהיהדות, אבל כמובן שדברים כמו שבת וכשרות, אפילו לימוד של נושאים הכי פשוטים שמלמדים ילדים קטנים, אנחנו לא ידענו. יום אחד, כשהלכתי ברחוב בתל אביב, ברחוב בוגרשוב, נפל עליי פיגום מגג של קומה חמישית בבניין שבנו אז. ברגע שהנשמה לא נמצאת בתוך הגוף, אז ממילא אין שום תחושה מהתחושות של הגוף. אז אפילו אם הגוף חבול, אין שום הרגשה של כאב. וכשאני יצאתי, אני הרגשתי תחושה של התעלות מאוד גדולה, וכמובן שלא היה לי פחד משום דבר. והייתה הרגשה מאוד מאוד טובה, ואחר כך הכל התחיל להיות מטושטש, ונכנסתי כביכול לתוך חושך. ובקצה של החושך הזה ראיתי אור. האור היה כל כך חזק ומסנבר ובהיר, שהוא פשוט היה אור בלתי גבולי. אין בעולם שלנו איזשהו אור שיכול להסביר מה זה האור הזה. כל הזמן הזה, מהרגע שאני נכנסת לתוך האור, אני כל הזמן עולה יותר ויותר גבוה, ואני נכנסת יותר פנימה עמוק אל תוך ההוויה הזאת, אל תוך האור. דבר ראשון שהאור עושה, הוא מראה לי את כל החיים שלי, מהרגע שנולדתי ומהרגע שהנשמה שלי נכנסה לתוך הגוף, עד לרגע שבו יצאתי מהגוף. האור שואל אותי אם אני מאשרת שאלו היו החיים שלי. אני אומרת לו שכן, אני מאשרת שאלו היו החיים שלי. זה לא היה אור חזק, זה היה לבן רגוע, זה היה לבן של שקט, לבן של שלום, לבן של טוב. לא היה אפור, לא היה רע. עכשיו, כשמישהו התחיל לדבר איתי, התחלתי לרחף. זאת אומרת, התחלתי כאילו לעלות ולהסתכל עליהם מלמעלה. אין לי ספק שהייתי בעולם הבא. אין לי ספק, הייתי אולי בשער. והחליטו, אתה יודע מה? תחזור. מוות קליני הוא לא בדיוק מושג קליני, מושג רפואי, הוא יותר מושג עממי. הוא מושג שאומר שישנה הפסקה בפעילות הלב והפסקה זמנית במחזור הדם. המושג מוות קליני פירושו מוות הפיך, כלומר מוות שלמעשה יש הפסקה בפעילות הגוף, הפסקה בפעילות החשמלית של הלב, הפסקה בנשימה, אבל עדיין לא נוצרו נזקים בלתי הפיכים למוח, לא נוצרו נזקים בלתי הפיכים לרקמות, ולכן אפשר להחיות את אותו אדם. כיום אנחנו נמצאים במצב שהעולם המדעי המתקדם הגיע למצב שהוא למעשה פותח בפנינו צוהר להביט מעט על התהליך של חיים שלאחר המוות, ולגלות שלמעשה המוות הוא לא מצב של חידלון, אלא יש משהו מעבר לזה. ישנה ישות רוחנית שקיימת בנו, שהיא למעשה האני האמיתי שלנו, שאנחנו את אותו אני לוקחים איתנו הלאה. למעשה כל מה שאנחנו מזהים בתור האני, כשאנחנו מסתכלים על הגוף שלנו, זוהי אשליה. הגוף הזה הוא בסך הכל כלי רכב. הכלי רכב הזה ביום מן הימים מגיע אל נקודת החנייה שלו. אנחנו, האני האמיתי שלנו, ממשיך הלאה למימד שונה של קיום. מספר קילומטרים מועטים להערכת המשטרה התפוצץ לי גלגל שמאלי קדמי, ובמהירות של 60-70 קמ"ש הגלגל התפוצץ. כתוצאה מזה הוא פשוט עקר לי את הזרוע. אחר כך התנגשתי כתוצאה מהניתוק של הכתף בתוך ההגה, ריסקתי את האף, ריסקתי את כל הלסת העליונה והשיניים, עקרתי את שורש כף היד. אבל הייתי מפגיני, לא יודע, יד הנשימה, לא היה לי דופק, לא היה לי כלום. חיסו אותי מגן דוד. עברו, אמרו שאיפה לטפל בי יותר, חבל על הזמן. ואני מועבר ליחידה לשיקום בתל השומר. שם אני מספר לגיסי שקוראים לו שחר אשבל ולאחותי דגנית, שתהיה בריאה, שאני עובר טראומה מאוד קשה, ואני מבקש לדעת אם דודה מרים חיה או נפטרה. ואני ידעתי איך התעוררתי, אמרתי להם דודה מרים נפטרה, דודה מרים נפטרה, הם שיקחו עליי כולם חודש וחצי, עכשיו הוא יצא מהמצבו, יציב, גיסי התקשר, אמר לי נפטרה.
אני לא מוותר ואני אומר לו, אני רוצה לדעת, היא נפטרה או חיה? הוא אומר לי, אני לא יכול להגיד לך. הוא אומר לי, למה אתה כל כך מתעניין? אני אומר לו, תקשיב, אני לא יודע איפה, אבל היה לי משפט. אתה זוכר בזיכרון שלך? בטוח, שהיה משפט. שהיה משפט. באמת. ושאלו אותך שאלות? בטח. מה שאלו אותך? קודם כל, קבעת איתי מתורה. נתת באמונה, ציפית לגמרי. על זה עניתי. אתה יכול לענות רק על שלושת השאלות האלה. על השאר אתה לא יכול לענות, לא כלום אתה יכול, אין קול. יש איש טוב, לא רואים, יש כמו רמקול כזה טוב. שמורי דברים רואים בזה אנשים. אתה התביישת? כן, זה. שאלו אותי על כל מעשה ומעשה, גם שאלו אותי על מחשבות. וכל זה ראיתי בחיים שלי. הדבר הכי קשה שהיה שם, זה הייתה הבושה. אני התביישתי שם, והיה לי שם עינוי מוות. זה מעניין מאוד שנפגע לו האגן והרגליים והידיים והראש, והחלק הזה לא נפגע. היה לו ציצית קטן שכנראה הגנה עליו מהפגיעות כן, פה לא נפגע כלום. באזור הזה. כלום לא נפגע. כל אזור בטח זה נפגע. אבל כל צד שמאל, הרגל, כל המפרק הראשון, הרגל, המפרק הראשון, האצבעות, שתי פלטות, ברזל אחד כאן, מחבר במקום עצם ליבק העצמות ביוון, פה, 5 מסמרים, פה, אגן מרוסק, 26 שעות ניתוח. היום אם מישהו יגיד לך שאין עולם הבא, מה תגיד לו? תעודה. אני מציע לכל אחד להתעניין, ללכת, להשתלף לאיזה רב מסוים, להטריף אותו בכל מיני מצוות. לקיים את המצוות, כל מצווה קלה כבחמורה, להקפיד לקיים מצוות, במיוחד חסד לעשות, להיות ישר עם עצמו. זהו, לחזור לתורת ישראל, הכי חשוב. כי יש לאן ללכת. לפחות אני הייתי, אני יודע מה. זה ברור לך. מה יש לך להגיד לאדם שסובר שאין עולם הבא? לא כדאי שלא כדאי. החלוץ בנושא הזה של מחקר של חיים שלאחר המוות היה דוקטור ריימונד מודי, שבהכשרתו היה פסיכיאטר ופילוסוף, ועסק גם ברפואה קונבנציונלית, ובמהלך השנים הוא נתקל במקרים כאלה של אנשים שסיפרו חוויות של מוות קליני. ריימונד מודי החליט לחקור את הנושא והתחיל לעבור במדינות העולם, ולברר האם אכן רופאים אחרים נתקלו בתופעה הזאת של חיים שלאחר המוות, האם העדויות שאנשים מסרו על חיים שלאחר המוות הם דומים או זהים, ואת תוצאות המחקר שלו ריימונד מודי מפרסם בספר לאחר שנות מחקר ארוכות, ספר שנקרא Life After Life, ספרו של דוקטור ריימונד מודי, שם הוא מתאר למעשה את תוצאות המחקר שלו, והוא מתאר את תהליך המוות, מתאר תיאורים של אנשים שונים מתרבויות שונות, מרקע חברתי שונה, שבאים ומתארים למעשה את אותו דבר כמעט במדויק. ספר של סקוט טרוגו, חיים שלאחר המוות, ששם הוא מביא אסופת מחקרים מתחומים שונים, קרדיולוגים, פסיכיאטרים, פרפסיכולוגים, שמדברים על הנושא של חיים שלאחר המוות. אליזבת קובלר רוז, עורכת מחקר במשך 8 שנים, מוציאה סדרה של ספרים, אחד הספרים נקרא Death, the Final Stage of Life, מוות, השלב האחרון של חיים, שהיא מתארת בספרים שלה למעשה את אותם תיאורים שריימונד מודי כבר הביא, וקובעת שלאחר 8 שנות מחקר, היא אומרת, אני משוכנעת מעבר לכל ספק, שיש חיים שלאחר המוות, האדם למעשה איננו חדל להתקיים. הוא חדל לתפקד מבחינה פיזיולוגית, גופנית, כן. הלב חדל לפעום, אבל הנשמה של האדם, המהות האמיתית של האדם, ממשיכה הלאה לחיות במימד שונה של קיום. זה היה באמצע הקיץ, זה היה בצהריים. נסענו לאכול בחדר אוכל של עין יהב. סיימנו לאכול, ואחרי האוכל קצת, אני הרגשתי מאוד כבד, מאוד עייף.
ואמרתי לו, אני לא מסוגל לנהוג, אתה רוצה תנהג אתה, אין בעיה. תיסע קצת, אני אנוח בינתיים באוטו, ואחרי זה נגיע לאיזה מקום, תעצור וזה, אני קצת אתרענן ואני אחליף אותך בנהיגה. הייתי עייף מת, תוך 2 דקות, הייתי בחלום העשירי, ישנתי, נרדמתי כמו מלך. בזמן הזה אני שוכב ככה, יושן, ופתאום מתעורר ספונטנית. זה היה בדיוק שנייה לפני התאונה. זו תמונה שחרוטה לי טוב. אני זוכר את האוטו עף לתוך התהום, וזהו. כלומר, לא ראיתי הרבה, כי זה שניות, הוא נסע על איזה 100 קמ"ש, וזה שניות, זה לא מצב שאתה יכול לראות מה קורה ולשים לב פרטים. באותה שנייה ראיתי כמו מסך שחור כזה, ופתאום הרגשתי שאני יושב מול סרט, אבל לא סרט שאתה רואה בטלוויזיה, אלא סרט מוחשי, כלומר שאתה מרגיש אותו. כלומר, אני רואה את עצמי מאז שאני קטן וגודל, ואני רואה את כל הסובבים אותי. אני רואה את אח שלי ואת ההורים שלי, את השמחות. רואה את כל הסרט של החיים שלי, מאז שאני תינוק עד הרגע שאני מת. כלומר, ראיתי גם את המוות שלי. מה זה ראיתי את המוות? ראיתי ממש כמו בסרט את המודעת אבל שלי, את הפרצוף של חברה שלי, שהיום היא אשתי, את הפרצוף של ההורים שלי, את הבכי שלהם, את ההתאבלות עליי, הכל. הרגשתי כאילו שיש לי איזה דו-שיח עם הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת דו-שיח? לא ישבתי מולו ודיברתי איתו, אבל היה פה שאלה. שאלו אותי שאלה, שעכשיו אנחנו רוצים תשובה. אמרתי קודם כל שמע ישראל, ואז אחרי הסרט הזה אני אמרתי, כלומר, אני מוכן מעכשיו, מהרגע הזה, לקבל על עצמי, לשנות את כל האורח חיים שלי, את כל הצורה שהייתי חי בה, להיות בן אדם יותר טוב. להיות יותר טוב לאנשים, להיות יותר טוב לזולת, להיות הכל, אני מוכן לעשות הכל, רק לצאת מפה עכשיו. כשהוציאו אותנו ושכבנו על האלונקות, אז הגיעו גם כמה מילואימניקים שם לג'יפ, והם חיפשו את הנשקים שלנו ומכשירי קשר לראות מה נשאר. קיצור, הסתכלו בפנים, הכל קרוע לגזרים. מכשירי קשר, הרובים, הכל, לא נשאר כלום, הכל נקרע. המתכת הזאת כמו נייר נקרע. מילואימניק אחד הכניס את היד שלו ככה, לתוך האוטו, ומה הוא מוציא? מוציא את התיק הזה ככה. הכל נקרע לגזרים, התיק הזה נשאר עם אבק. הוציא אותו ככה, שאל של מי זה, אמרתי לו תן לי את זה, תפסתי התיק הזה ככה, שמתי אותו עליי, והצמדתי אותו ומאז הוא איתי. והתפילין האלה מאז, אין להם הפסקה ממני. כל בוקר, לא יעזור כלום. אני יודע מה המשמעות שלהם היום, אני מבין מה הציל אותי בכלל. התפילין, יש לי פה תפילין ותהילים. ומאז אני לא אשכח את ההבטחה שהבטחתי, אני מאמין שזה לבורא עולם, שאני אשתפר לטובה. והתחלנו לשמור שבת, האמת שזה היה לא קל, כי אשתי גם חילונית, היא באה מבית חילוני, לא שומרים שבת, וגם אצלי בבית לא שומרים שבת. וזה קטע מאוד קשה, להתחיל לשמור שבת ולוותר על דברים שאתה רגיל לעשות כל יום, ואתה לא מבין מה תעשה? מה תעשה בשבת? מה תעשה? בסדר, תהיה חלק כנסת, מה הלאה? איפה המוזיקה? איפה הטיולים? האופנועים בשבת, לנסוע על השטח עם החבר'ה. היום אני מרגיש שלא חסר לי כלום בשבת. אני מרגיש התעלות כזאת שהשבת נכנסת ואני הולך לבית כנסת ואני יושב בבית כנסת ומתפלל. אני יודע שאני מדבר עם מישהו, כלומר אני לא מתפלל לקיר. מישהו ששומע אותי, מישהו שהציל אותי, שעזר לי, שהוא שם ואין ספק. וזה מדהים כמה הנס הוא גדול, שיצאתי גם בלי פגע. לצאת עם חתיכת שריטה במצב שהאוטו נראה ככה, זה מדהים. ואני לא בחור דתי, אני לא אחד שהולך עם כיפה ולא עם ציצית ולא איזה אחד שגדל בבית דתי, לא כלום. אחד שכל החיים שלו שבת זה היה בים ועם החבר'ה וזה. חשבתי שהחיים הם... אתה חי ואתה מת. וזהו, כשאתה מת זה שחור ונגמר. מאוד קשה לספר את הסיפור הזה לבן אדם חילוני. בוא תסביר לו שראית את החיים שלך בסרט, בוא תסביר לו שניצלת בנס כי אמרת שמע ישראל. בוא תסביר לו את זה. איך הוא יבין? הוא יגיד לך, טוב, תשמע, אולי חלמת, אולי איבדת הכרה, זה נראה לך, לא יודע מה. אני בחור חילוני, בחור שגדל בבית חילוני. אמנם סבא שלי, אבא של אמא שלי, הוא
צדיק היה, אבל ההורים שלי והלאה זה כבר חילוניות גמורה. אין לי שום אינטרס לכלום. אני בא לספר פה סיפור שקרה, סיפור ששינה לי את החיים, סיפור שהוא אמת ואין פה שום דבר חלומי או משהו לא הגיוני. אומנם זה נשמע קשה לקלוט את זה, אבל זה סיפור אמיתי שהוא פשוט מדהים. אתה יכול להגיד היום בוודאות, יש משהו אחרי המוות? בוודאות, יש חיים לאחרי המוות. אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני אדוני אלוהים אדוני לעולם
שישי 97 יצאתי להשתחרר משירות מילואים. נסעתי לכיוון צומת אשדוד. בדרך התפוצץ לי גלגל שמאלי קדמי באוטו. ואז התנגשתי עם הפרצוף שלי בתוך ההגה. התחלתי לדמם, כנראה מעוצמת הכאב, איבדתי את ההכרה. ופשוט עברתי לנתיב הנגדי כשהאוטו נוסע במהירות גבוהה יחסית. המכוניות נוסעות מולי במהירות 100 בכביש מהיר. אוטו ראשון ברח ממני, אוטו שני גם הוא ברח, ואוטו שלישי התנגש בחזיתית והוא לא ידע בעצם שאני ללא הכרה כבר. נשארתי לקוד בתוך האוטו והגעתי למצב שנקרא חנק. אז הבנתי ש17 דקות הייתי במוות קליני. לפני 3 חודשים הוא עבר תאונת דרכים קשה ונזרק לצד הדרך. המחלצים כיסו אותו בסדין, משוכנעים שמצא את מותו בתאונה. רופא צבאי אלום שעבר במקרה במקום, ערך בדיקה נוספת, וזו התוצאה. הנה, באולפנינו בתל אביב. שרון נחשוני איתנו עכשיו. שלום. שלום וברכה. אז מה, זה באמת אפשר כמעט לומר ברוך הבא מן העולם הבא, נכון? כן. אני פשוט מאבד את ההכרה תוך כדי התאונה. 2 חובשים מגיעים אליי, לא היה לי נשימה, היה לי קצת דופק, עזבים אותי והולכים לשאר הפצועים. רופא צבאי יורד מאוטובוס, שואל למה, הוא עושה לי מה שנקרא טרוקר, מחדיר לי עט לכאן, ממש לתוך הריאות, ותוך כדי שם לי צינור מסוים ומוציא לי דם מהריאות, שם לי מערכת אוויר שנקראת סאקשן, כמו שהבנתי. במהירות של 60-70 קמ"ש, הגלגל התפוצץ, כתוצאה מזה הוא פשוט עקר לי את הזרוע. אחר כך התנגשתי כתוצאה מהניתוק של הכתף בתוך ההגה, ריסקתי את האף, ריסקתי את כל הלסת העליונה והשיניים, הכרתי את שורש כף היד. זה מעניין מאוד שנפגע לו האגן והרגליים והידיים והראש, והחלק הזה לא נפגע. היה לו ציצית קטן שכנראה הגנה עליו מהפיות כן, פה לא נפגע כלום לא נפגע. כל אזור בטח זה לא נפגע. אבל כל צד שמאל, הרגל, כל המפרק הראשון, הרגל, המפרק הראשון, האצבעות, 2 פלטות, ברזל אחד כאן, מחבר במקום עצם ליבק, העצמות ביוון, פה 5 מסמרים, פה אגן מרוסק, 26 שעות ניתוח. אני מבין אבל שבשלב מסוים כיסו אותך, חשבו שאתה מת. כן, הבנתי מהאנשים שהיו עדים במקום שעזבו אותי פה בצד. פשוט השאירו אותי בצד, מאחר והבינו שאין מה לעשות איתי. אני פשוט מתנתק מהיותי מתוך האוטו, או מתוך הגוף שלי בעצם, ואני נכנס לתוך איזו מנהרה כזאת עם אור מאוד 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 גדול שטוב להיות באור הזה. אמנם בארץ אני מרוסק כולי, בלי ידיים, בלי אף, בלי פנים, בלי רגל, אבל שם הייתי שלם והיה לי כל כך טוב להיות שם, שפשוט רציתי להימשך לאותו אור. רציתי להיות עם האור הזה. ודווקא במקרה הזה שאני נמשך עם האור הזה ואני מנסה מאוד מאוד להיכנס לאותו אור, יש לי בעיה קלה. הבנתי שהבגדים שאני מסתובב איתם זה בעצם מעשים שאני מעיד בעצם על המעשים שאני עשיתי. הרגשתי שזה לא כל כך נוח להסתובב באותו לבוש. והלכתי לעמוד במעין דוכן עדים. ממש כמו בבית משפט שיש דוכן עדים ואתה יכול להסתיר את עצמך מאחורי הדוכן הזה, או כמו נואם שעומד מאחורי הדוכן ואתה יודע שהוא מוגן שם, שם בדיוק אני הלכתי לעמוד. היה קול טוב שלא ראיתי אותו, הוא לא דיבר המון, היה קול רע, והקול הטוב הזה פשוט אמר במפורש דברים טובים שאני עשיתי. והקול הרע, לא היה לו בעצם מה להגיד, נורא נלחצתי שהוא דיבר, אבל חוויתי חוויות של אותם דברים שרציתי להסתיר אותם. זאת אומרת, בעצם ידעתי שאולי מבחינה רוחנית הם לא דברים ראויים להיות באותו מקום. אני לא יודע איפה, אבל היה לי משפט. השאלה הראשונה שנשאלתי זה אם נסעת ונתת באמונה, זה בעצם משפט שמתחילים לשפוט אותי. על השאלה הזאת עניתי, וגם ענו לי תשובות, ורק על התשובות האלה אתה עונה, על השאר אתה רק מודה. אתה זוכר בזיכרון שלך? בטוח, שהמשפט. שהמשפט. ושאלו אותך שאלות? מה שאלו אותך? קודם כל, נסעת נתת, קבעת איתי מתורה. נסעת נתת באמונה, ציפית נתת.
על זה ענית. אתה יכול לענות רק על שלושת השאלות האלה. על השאר אתה לא יכול לענות, לוקחים לך את הכל. כולם מספרים תמיד שמתים מוות קליני ורואים את האור הזוהר הגדול הזה. עד היום שסיפרו לי, לא הבנתי על מה מדברים בכלל. קצת הייתי ספקן וזה, אבל היום שאני חוויתי את זה עליי, זה משהו אדיר פשוט. זה לא ניתן להסביר גם במילים. נסעת ונתת באמונה, זו הייתה שאלה ראשונה, תגיד כל מה שעשית, עשית באמת. אם צחקת לבן אדם, צחקת אליו מתוך הלב או שקיללת אותו בלב? אם הלכת לעבוד, עבדת 8 שעות או שעבדת 6.5 ונחת 2.5? אם אמרת אין לי, התכוונת לאין לי באמת או אין לי וזה לא בשבילך? זאת אומרת, שאלו אותך בדרגת יושר כזאת שאתה אפילו לא מצפה לעצמך שישאלו את הרמה הזו. אני זוכרת את עוצמת התדהמה שהייתה לי ברגע שפתאום ראיתי שכל החיים שלי וכל מה שעבר עליי, הכל היה מתועד. שאלה שנייה שעליה דרשו תשובות זה אם קבעת עיתים לתורה. לא שאלו אותי כמה זמן למדתי תורה, שאלו אותי אם קבעתי עיתים באופן קבוע. שאלתי בשאלה השלישית אם ציפיתי לישועה, ואני בכלל לא ידעתי מה התשובה הזאת, לאיזה ישועה מדברים, מה זה ציפייה, למה מתכוונים, לא הבנתי במה מדובר. זה קשה לתאר את זה במילים, קשה לתאר את זה או להסביר את זה במילים, כיוון שזה הרגשה שלא חווים אותה בדרך כלל, זאת אומרת, אין דברים פה שמאפשרים את ההרגשה הזאת. משם המשפט עובר לשלב מעשי. שלב שבו הכל הטוב אומר את המעשים הטובים שלך. מזכיר שבת, טהרה, צניעות, כיבוד הורים, כיבוד מורים, צדקות כמה שאפשר, חסדים, תפילין, ציצית. כל צעד ושעל עם ציצית במקום הזה הוזכר וזה היה לטובה. שאלו אותי על כל מעשה למעשה, גם שאלו אותי על מחשבות. במקרה השני, שהכל הרע דיבר, בעצם לא ראיתי דברים כמו שהכל הטוב אמר, אלא פשוט אתה נכנס, כמו שאני עומד פה, מה שעשיתי בחדר הכי סגור, הכי אפל, כולכם שיושבים פה פשוט רואים את זה מול העיניים שלכם. וזה היה אחד הדברים היותר קשים שאני התמודדתי איתם. עכשיו אתה לא יכול להגיד זה לא אני, היה לי קשה, לא התאים לי, זה לא מתאים, זה לא בסדר. שם אתה יושב ומודה על הכל. כמו שאתם מתביישים לעשות, לדבר מישהו ליד מישהו, או לא יודע מה, מקסימום, אני יודע מה, לא להתלבש יפה ליד מישהו. שם כולם עומדים ורואים אותך באותו מעמד, ותאמינו לי שזה הרבה יותר קשה. אני אומר לכם את זה באחריות. כל דבר שעשיתי וכל דבר שאמרתי, הכל היה מתועד וראיתי הכל, והאור צפה יחד איתי בתמונות. זה היה כביכול סרט תלת ממדי שאני הרגשתי את עצמי נמצאת בתוכו, ובצד השני הרגשתי את עצמי צופה בו. נשאלתי שמה למה בכיבוד הורים לא כל כך השתדלתי, ואז אמרו לי תשמע, לא השתדלת מספיק, תחזור ותכבד אותם, ואפילו תהיה יותר איתם כי זה יהיה לך קשה. שאלו אותך על שבת, שאלו שם על גזל, שם הקפידו אפילו על שיחת טלפון שנעשתה בלי רשות, והראו אותה במעמד הזה בבית של סבתא שלי שאני מרים ומתקשר בלי לשאול אותה, ועל זה אמרו לי שזה גזל. התחילו לפרט פרט ופרט במהלך המשפט. הדברים הקשים ביותר, אני חושב שזה הגיהנום של האדם, זה הבושה שם. הדבר הכי קשה שהיה שם, זה הייתה הבושה. אני התביישתי שם, והיה לי שם עילוי מוות. איפשהו מופיעות מולי דמויות, שתי דמויות גבריות, שנראות בהדרת קודש ממש. שתי דמויות עם משהו מאוד חם, מאוד מלא, והן עושות לי תנועה מאוד עדינה כזאת של לעצור. דיברו על דבר שאותי זה עזר מאוד, על עניין של צניעות. הראו לי כמה זה דבר קשה. דיברו על עניין של טהרה והראו כמה שזה דבר קשה ביותר. דיברו על ביטול תורה ואמרו כמה שזה קשה. אבל יותר הקפידו על לשון הרע.
שהראו שזה קשה ביותר. יותר הקפידו על שקר, הקפידו על דברים קטנים של בן אדם לחברו, שלפעמים אדם לא נותן את הדעת עליהם. אני רוצה לומר לכם שזה היו הדברים אולי הכי קשים שיכולתי להתמודד איתם באותו משפט. כל המציאות הזו שהגעתי אליה היא מציאות שנמצאת מעבר לעולם שאנחנו מכירים אותו כאן, בתוך הגוף. זה משהו שפשוט מפחיד ומדהים, ולא ניתן להסביר את זה במילים. שאם עד אותו רגע אני הייתי אדם, אני הייתי מגדיר את עצמי במילים, ביידיש צחה אומרים, שוף בלעין את ואוכתו. מה אתה רואה בעיניים זה הדבר היחידי שקיים, וכזה אני הייתי. החוויה שעברתי עזרה לי להסתכל בצורה שונה על דברים, להיות מוכן לקבל את העובדה שחוץ ממה אני רואה, יש אפשרות שקיימים דברים אחרים. אולי אלוהים אוהב אותי, אני יודע. אחרת הוא היה לוקח אותי למעלה. החיים לקחו אותי קצת אחרת, לקחו אותי קצת יותר לגשמי, קצת יותר לחומר. אבל היו התעוררויות וניסיונות כאלה של הרוח לבוא לידי ביטוי, של דברים יותר עמוקים, יותר גדולים, המשמעויות. התחילו השאלות לבוא לי בראש, התחילה השאלה של מי אני באמת, ומה הייתה הכוונה של אותן ישויות מקסימות, שהן חדות מאוד בזיכרון. והממשות של זה ממשות שהיא הרבה מעבר לתיאוריות הארציות, הרבה מעבר לידע הארצי, הרבה מעבר להכל. כי זו תחושה של כל כך הכל שם, וכאילו אנחנו בחיים האלה רק נגזרת מתוך משהו אדיר, שאין לנו מושג בכלל מה זה. אנחנו כל כך מתעסקים בקטנות, כל כך הרבה מתעסקים בדברים שאין להם בעצם, באמת, אין להם מעבר למילים, אין להם כלום. אם כל אחד היה מבין שלכל זמן ועת תחת השמיים יש דין ויש דיין ויש מי שחוזר לתת את הדין שלו בגיל 80, בגיל 100, בגיל 120, לא משנה מתי, באים לתת את הכל, ותדעו לכם שהאדם בא לפה לתקן ולא יותר. כולם מגיעים עם אותה מטרה. קחו את כל הזקנים בני 90, זה שיש לו $5.5 מיליון וזה שאין לו כלום, שאלו אותם מה הם למדו מהחיים, תשמעו כמעט את אותו דבר. כולם בסופו של דבר חוזרים לאותו חול כשממנו הם נוצרו. אבל הייעוד שאליו הם הגיעו זה לעבודה אחת. לעבודה אמיתית שבו הקדוש ברוך הוא מצפה ממך 3 תפילות ביום, לאותה שמירת שבת, לאותו ניהול יהודי אמיתי. אז מי שמפספס את זה, מה היתרון בזה? זאת אומרת, מתי אתה חושב שתוכל להשלים את מה שאתה בעצם אמור לעשות? כולנו יודעים שהאדם מגיע לפה 3 פעמים. כתוב על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. 3 פעמים יש לאדם את הזכות הזאת. אתה יודע איזה זכות אתה בכלל? אולי בפעם הראשונה, אולי בשלישית, אבל תשמע, בדרך כלל כולם כבר מגיעים אחר כך. היום אם מישהו יגיד לך שאין עולם הבא, מה תגיד לו? אלה הברגים שמחברים את הרגליים כמו ברגים רגילים בבית. אלה הברגים שמחברים את הידיים, הגדולים זה הרגליים, הקטנים זה הידיים. זאת הפלטינה שמחליפה את העצם, אתם רואים, הנה התואמת של הפנימה, מחליפת העצם העליונה, היום זה מחובר כבר מעצמות הרגל, ברוך השם. תעלית פשוטה, ציצית פשוטה, מצילה חיים של האדם. כל הגוף שלי יתרסק, כף רגל, 2 ברכיים, אגן ירחיים, 2 ידיים, פרצוף, אבל כל הגוף שלי שלם בלי קביעה. 2 שבועות לפני, מצווה ציצית. כל צעד ושעל שלה בבית דין של מעלה, מצווה דאורייתא. ויאמר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. מישהו אמר לי, תשמע, יש לך סגולה בשבילי? אמרתי לו, אין סגולות. פתח את התפילה, פתח את הספר תורה, תסתכל, הדבר שאנחנו מחויבים. הקמיע הכי גדול, ציצית. אני מציע לכל אחד להתעניין, ללכת, להשתייך לאיזה רב מסוים, להדריך אותו בכל מיני מצוות. לקיים את המצוות, כל מצווה קלה כחמורה, להקפיד לקיים מצוות, במיוחד חסד לעשות, להיות ישר ולחמור. זהו, לחזור לתורת ישראל הכי חשוב. כי יש לאן ללכת.
לפחות אני הייתי, אני יודע מה. זה ברור לך. מה יש לך להגיד לאדם שסובר שאין עולם הבא? לא כדאי שיהיה לחירות. זכות ניתנה לי לעמוד פה מולכם, אבל מבשרי יחזה אלוה. יהי רצון שלא תעברו את מה שעברתי. אבל אני יכול להגיד לכם דבר פשוט. שום דבר לא צריך לעניין אותנו מעבר לאהבת השם, לאמונת השם ולדבקות הבורא וחברים. אנחנו עם מיוחד, אנחנו עם שקיבלנו איתו תורה. בתורה הזאת זה תורת חיים, יש בה מתכון שלם איך לנהוג בדרך. כמו שבדרך אי אפשר לנהוג בלי תמרורים ובלי רמזורים ובלי חוקים, אותו דבר בחיים שלנו. אנחנו יהודים. להיות יהודים לא צריך להתבייש. להיות יהודים צריך להיות גאים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני אדוני אלוהים אדוני